הדברים שכן עשיתי. בעלות ובעלי עסקים מספרים על ההתמודדות שלהם עם מגפת הקורונה במהלך הסגר הראשון. עורכת ומגישה מיכל אבן. מי היה מאמין? מגפה בימי חיינו, מגפה עולמית, סגרים, מסכות על הפנים, עסקים קורסים. מי היה מאמין? קורונה פרצה לראשונה בדצמבר 2019 בעיר ווהאן בסין. בהתחלה, עבורנו כאן בישראל, היא הייתה בגדר ידיעה בחדשות. משהו רחוק. עוד משהו שקורה לסינים שקיווינו שלא יגיע אלינו ולא ישפיע עלינו. זה לקח 3 חודשים, ובפברואר 2020 הגיעה המגפה גם לישראל. מהר מאוד הבנו כולנו שהמגפה ומצב החירום הבריאותי הולידו עוד מגפה. קשה לא פחות, מסכנת חיים ובעלת נזקים ארוכי טווח. משבר כלכלי ומאות אלפי אנשים שאיבדו את הפרנסה. מאז כבר עברנו 3 סגרים. נכון להיום, דצמבר 2020, במשרד הבריאות מעריכים כי בין 700,000 לבין מיליון ישראלים נדבקו עד כה בקורונה. חזרה לסגר הראשון. באותה תקופה נפגשתי עם בעלי ובעלות עסקים. פגישה בזום כמובן, וכל אחת ואחד מהם שיתף אותי בחיים הקודמים שלו לפני שקורונה התנגשה בו ובעסק שלו. הם סיפרו לי על העשייה שלהם, של הדבר שהוא או היא הכי אוהבים לעשות והיו לגמרי בתוכה עד שהמגפה כפתה עליהם לעצור. הם סיפרו לי מתי הם הבינו שזה כאן ומה הייתה עוצמת הפגיעה בשל אותו מעצור שנכפה עליהם. אבל דיברנו גם על הדברים שבעלות ובעלי העסקים כן הצליחו לעשות כדי להתמודד עם מציאות חדשה ולא מוכרת. על מה שנאלצו לבטל ועל מה שהצליחו ליזום, להמציא ולעשות למרות הכל, למרות קורונה. הדברים שכן עשיתי מביא בכל פרק את הסיפור של אחת או אחד מהם מאותם בעלי עסקים. והפעם יעל בגדדי. יעל בגדדי היא מדריכת הורים לילדים מלידה ועד גיל ההתבגרות. היא מכינה הורים ללידה וגם מדריכה אחרי לידה בשלבים הראשונים של ההורות ובעיסוי תינוקות. ובנוסף, יעל מעבירה הרצאות. אני מגיעה מעולם החינוך. אני הייתי מורה לחינוך מיוחד, אני בעלת תואר שני בייעוץ חינוכי, ואני מגדירה את עצמי השליחה של הילדים. חלק מההכשרה שלי אני גם יועצת זוגית, פשוט הפוקוס המאוד מאוד מרכזי שלי הוא בעיקר על ההורות והחינוך, כי זה באמת האהבה הכי גדולה שלי. הרבה פעמים הקושי ההורי הוא יושב על איזה שהם חילוקי דעות בין הזוגות, ואז באמת יתרון אדיר שאני יכולה לעזור גם לזוג עצמו. הורים סך הכל במשפחות נורמטיביות, כל הורה הוא ההורה הכי טוב עבור הילדים שלו. צריך לדייק לפעמים את הדברים, וצריך לפעמים שוב להראות להורים את הילד מזווית אחרת. אנחנו מאוד מאוד תבניתיים, וגם על הילדים שלנו. אנחנו אומרים הוא כזה, היא כזאת, אנחנו שמים עליהם תוויות לטוב ולפחות טוב. ואת זה אני הופכת להם. אין כמו אבא ואמא שרואים את הילד שלהם באור חיובי ומעצימים אותו על הדברים הטובים, ולא כל הזמן שמים את זכוכית המגדלת על הדברים היותר בעייתיים והקשים. שגרת העבודה של יעל לפני קורונה הייתה מלאה בעשייה. ימים מלאים במטלות, בתוכן ובמהות, וגם בהרבה מאוד נתינה. העבודה שלי היא מאוד, זה אחד הדברים שאני אוהבת בה, היא מאוד מאוד דינמית. אני נשואה ואימא ל3 בנות. יום טיפוסי אצלי, באופי שלי ובטמפרמנט שלי, מתחיל בין 5 ל5:30 בבוקר. אני אוהבת לקום, להתארגן, להתקלח, להתלבש, להכין את הסמיצ'ים לבנות הפרטיות שלי. אני מכינה להם את האוכל וממש ממש ככה מארגנת את כל מה שאני צריכה לארגן. ורק אז אני מתפנה כל כולי לבנות, להעיר אותם בנחת, לקחת אותם למסגרות. אני עושה גם סדנאות של עיסוי תינוקות. אז בדרך כלל יש לי בשבוע לפעמים 2, לפעמים אפילו 3, בכל מיני מקומות, יש לי בעתלית, בחיפה, בקריות, אז אני נוסעת הרבה פעמים לסדנאות, אם לא, אז לפעמים יש לי הרצאות בוקר במקומות עבודה,
ואם לא, אז אני כותבת תכנים וקוראת תכנים, אני מאוד אוטודידקטית, ותמיד אוגרת עוד ועוד ועוד מידע, ומאוד אוהבת להתפתח וללמוד. אחר כך הצהריים שלי מוקדש לבנות שלי, שזה היתרונות בלהיות עצמאית, ולעבוד בעצם מהבית. תוך כדי, כמובן, יש שיחות טלפון וכו' וכו'. ואת רוב הפגישות עם ההורים זה פשוט מטעמי הנוחות שלהם, בדרך כלל אני עושה בערבים, כמובן של המיילים, אז אני עונה גם או מאוחר בלילה אם אני מספיקה ואם הם שולחים, או בבקרים, או מוקדם בבוקר, או אחרי שאני מתפנה מכל העיסוקים של הבוקר, אז אני גם עובדת בערבים, והולכת לישון בדרך כלל לא מוקדם, בין 11 ל-12 בלילה, כשרוב הזמן אני באמת עובדת, ובימי שישי יש לי קבוצת וואטסאפ של הורים מכל הארץ, שאני פותחת אותה, כלומר במהלך השבוע אני שולחת תכנים גם, לא הרבה, פעמיים 3 ככה של איזה טיפ קצר שקשור בהורות, ובימי שישי בבוקר אני פותחת אותה להתייעצות, ואז אני באמת ככה פנויה לזה, כי עולות כל מיני שאלות, ואני עונה ממש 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 לעומק, וכולם יכולים להתערם מזה. נשמע שיותר מלא ועמוס מזה אין. יעל הייתה כל כולה בעשייה ובנתינה, עבדה לאורך כל היום ימים שלמים עם הלקוחות שלה, ההורים שפנו אליה, כדי לייעץ ולהדריך ולכוון, עד שהתחילו הדיבורים על קורונה. אז בהתחלה, היא עוד הייתה קצת אופטימית, קיוותה שאולי זה לא יגיע אלינו, אולי יהיה מזל וזה יתחיל בסין ויגמר בסין. ברגע שכבר הגיעו הדיווחים על מה שקורה באיטליה, לי באופן אישי היה ברור שזה עניין של זמן, והיה גם את החולים האלה בספינת תענוגות, שלא רצו להביא אותם לארץ, כי פחדו, וזה היה לי ברור שזה עומד להגיע בכל מקרה לארץ, זה היה נראה מגוחך בעיניי, שלא מיד הביאו אותם לישראל, ובעצם הבנתי שזה יגיע. אחרי ההבנה הזאת, יעל חשבה שאם העולם יעצור, זה בטח יהיה לי זמן קצר, ולכן תכננה לנצל את הזמן הזה לקריאה, למידה ולצפייה בהרצאות. כל הדברים האלה שבשוטף העמוס קשה להגיע אליהם, והם תמיד נדחקים למחר או לאיזו פעם אחרת לא מוגדרת. מיותר לציין שבפועל זה ממש לא קרה, כי הבית שאב ממני לא 100% מהאנרגיות, אלא 200% מהאנרגיות, ובאמת בית עם 5 נפשות שכל הזמן אוכלות, חיות, פועלות, אנחנו לא מתכוננים לזה, אי אפשר לצאת החוצה, זה לא משהו שאנחנו רגילים אליו, את זה לא ידעתי לצפות איך זה ייראה בפועל, אבל אני לא התכוננתי מבחינה עסקית, כלומר, הייתי יותר אופטימית אפשר לומר ככה, מבחינת הזמן שחשבתי שזה ייקח. חשבתי שזה יהיה איזה הצנחת קלה, 2-3, וניפטר מזה ונצא חזרה לעולם. חשבתי שזה יהיה משהו כמו 2-3, אולי חודש, משהו כזה, ושבאמת לא סוף העולם מה שנקרא מבחינת העסק, וגם איפשהו זה במרכאות אולי ניחם אותי שכל העולם כרגע עוצר, אז בסדר, גם אני עוצרת, ואחר כך נחזור לעשייה. הסתכלתי על זה יותר כמו הזדמנות להיות עם הילדות, ממש ברוגע ובנחת, ובלי באמת צריך הזה, וזה באמת התממש. מבחינת העבודה שלי, מי שהיה איתי בתהליך, אנחנו כמובן המשכנו את התהליך, מכיוון כפי שציינתי, הדרך שבה אני עובדת היא במיילים, ולא היו לי באותו זמן, באמת זה יצא שלא קבעתי איזה פגישות חדשות, לאותם הימים, הרצאות הרבה כן התבטלו לי, אבל מבחינת פגישות חדשות לא קבעתי, מבחינת התשלום על התהליך מתבצע ביום של הפגישה, והוא משלמים בבת אחת על כל התהליך, אני גובה 1,000 שקלים על תהליך של בין חודש לחודש וחצי, ואז מהבחינה הזאת לא היו דילמות, ופשוט לא הכנסתי משפחות חדשות, וכן הצעתי שיחות ייעוץ ללא עלות, כמובן טלפוניות או בזום. אבל הפודקאסט הזה, להזכיר, הוא על הדברים שכן עשיתי. וגם יעל כבעלת עסק שבו היא מדריכת הורים, חשבה על מה היא כן יכולה לתת בתקופה הזאת של קורונה ושל סגר ראשון, ואיך בכל זאת להיות בעשייה ולשמור על קשר עם ההורים.
אני הצעתי, כלומר, להורים לעשות איתי שיחות ייעוץ ללא עלות, כי באמת הרגשתי שזה לא זמן, לא יודעת מה קורה לאנשים מבחינה כלכלית, ואני האחרונה שארצה לגזול מהם כסף. מבחינת הבית ומבחינת גם ההכנסה של בעלי, יכולתי לנשום מהבחינה הכלכלית, לא הייתי חייבת להכניס כסף, שזה מאוד משמעותי. בעצם הצעתי שיחות ייעוץ, וכל הזמן הייתי גם בקשרים ביוזמתי, באמת ההבנה אולי שזה לא הולך להיגמר, שהגיע אחרי כמה זמן, התחילה בעיקר לבאס, כי באמת כל כך הרבה דברים נעצרו, ואני בן אדם מאוד אופטימי, אז לא יכולה להגיד שהיה שלב שראיתי הכל שחור, היה לי ברור שעוד קצת זמן, בסוף נחזור, בסוף עולם כמנהגו נוהג, הכל חוזר והכל, אין מה לעשות, זה היה לי ברור שמתישהו זה יקרה. ומאוד התגעגעתי לעשייה, והתגעגעתי להרצות בפני אנשים, ואז פתחתי את הקבוצת וואטסאפ. קודם כל, באמת לייצר קשרים עם הורים, כי היה לי חשוב באמת ממש לייצר קהילה של הורים בכל הארץ ואפילו בעולם, שכן יקבלו, שנדעת בוודאות שהתכנים האלה מגיעים אליהם, כמובן שהם יכולים לבחור באיזה חלק ביום הם יקראו אותו, את התוכן, או אם בכלל. אני ממש כותבת ממש כמו טיפים קצרים, קלים לקריאה, או מחדדים פתאום איזה משהו שלא חשבנו עליו בכלל, או הפוך, דווקא דברים שאנחנו עושים, וזה איזושהי תפיחה כזאת על השכם של, וואו, איזה כיף שאני עושה את זה, שזה חשוב לא פחות. זה היום הבייבי שלי, אני נהנית מכל דקה מהקבוצה הזאת, מקבלת עליה הרבה פידבקים מדהימים, ומה שאני אוהבת בזה, זה משהו שכולם יודעים היום, אבל שבאמת הקורונה הזאת עשתה לחיוב גדול מאוד, זה לצמצם עוד יותר את עניין פערי המרחקים. כי היום גם אם משפחה רוצה לעשות איתי ליווי, והנה התחלתי השבוע עם משפחה מהוד השרון, ואני מחיפה, ואין שום בעיה. עכשיו אנשים הרבה יותר פתוחים לזה, וזה ממש פותח דלתות לכל העולם. יש לי גם בקבוצה אימהות מקנדה. כששוחחתי עם יעל, היינו כבר אחרי הסגר הראשון, וזו הייתה הזדמנות לשאול אותה על העסק שאחרי הסגר ועל ההתאוששות, אם בכלל הייתה כזו. וכן, מתברר שהייתה, והעסק חזר לעצמו. פורח ומשגשג מאוד מאוד מאוד. בגלל ששוב, הילדים חזרו למסגרות, ההורים חזרו בקפיצת ראש, מה שנקרא, לחיים העמוסים והקשוחים שיש כמעט לכולנו, וכל הקשיים שהיו רק התעצמו הרבה יותר, כי הילדים באמת היו רגילים פתאום לאיזושהי תקופה מאוד ארוכה, שההורים שם ובנוכחות וכו', ופתאום הם צריכים לחזור להסתגל גם ללקום בבוקר וגם להגיע למסגרות, עלו המון קשיים חברתיים פתאום, בעיקר לילדים הצעירים, שכחו מיומנויות חברתיות, היה להם קשה לחלוק משחקים, המון רגרסיות בגמילה, אם אני הולכת לגיל הצעיר, בגיל היותר בוגר, הקשיים לקום בבוקר, קשיים להכין שיעורי בית, הרבה מאוד קשיים, אז מבחינת המשפחות שסוגרות איתי, זה ממש כמעט על בסיס יומיומי, אני מקבלת טלפון של, אני צריכה עכשיו אמהות ככה, זה מההיבט הזה, וההרצאות, ופה נכנס גם יתרון הזום, פונו אליי, אני העברתי הרצאה לעובדי הטכניון, והעברתי הרצאה שוב להורים של לאובק, ולעוד כל מיני מקומות עבודה, שלקחו דרך הזום, לכל העובדים, ואז הם באמת לא צריכים לשלם על מקום, והם לא צריכים, אין התקהלות ואין דילמות, יש את הזום, והם מביאים הרצאות לעובדים שלהם, וזה מדהים בעיניי, כי אני בניתי הרצאה שהיא ספציפית לימי הקורונה, לאפטר ימי קורונה, בדיוק מדברת על כל ההסתגלות מחדש לשגרה, ועל ההסתגלות מחדש והתמודדות עם השינויים האלה, שממש מותאמת לימינו, וזה היה לזה ביקוש אדיר, והסדנאות של העיסוי תינוקות, כי האימהות החמודות האלה שהיה להם חלום ופנטזיה של החופשת לידה שלהם, ומישהו בא וקלקל להם את זה, כי זה באמת מבאס, פתאום הם היו כלואות בבית עם התינוק, וכל הפנטזיה הזאת שהם באמת יעשו פעילויות ויעשו דברים, אז גם אני רואה בזה פריחה מאוד מאוד גדולה, הם מאוד מאוד בהשתוקקות, להיפגש עם אנשים. עכשיו, בגלל שמבחינת הקניונים והדברים האלה לא חזרו פעילויות, אני מגיעה לבתים ואני עושה סדנאות מצומצמות של בין 3 ל-5 אמהות, ובגלל זה זה מושלם לימי הקורונה.
לא נעים אולי להגיד, אבל אני מבחינתי פורחת כרגע. וכמו שיעל אמרה לי בתחילת השיחה שלנו, היא אופטימית, מה שכנראה מסביר את הערכה שהייתה לה לגבי המשך ההתמודדות בישראל עם המגפה. יש מבחינתי חשש מאוד גדול, אני לא חושבת שזה יהיה, כי כלכלית אני לא חושבת שהמדינה שלנו יכולה להרשות לעצמה, אבל אני מאוד חוששת שיעשו סגר מחדש, כי באמת אני בעשייה מלאה ואני נהנית, אני בעיקר נהנית, אני נהנית מהנתינה, אני נהנית מהשליחות. היום, כשאנחנו כבר אחרי סגר שני, על הפרק השאלה האם או מתי יוטל הסגר השלישי.